Jo. הלו, מי ישן? אתה ישן, שקרן, מי ישן? אתה לא ישן. קראת מכתב אהבה שלי? מכתב אהבה? יא, יא, חוצפן, מה את בך בכלל? את לא באת, פשוט הרגליים שלך מתפשטות פה על כל המיטה. אה, יש לך בעיה עם הרגליים שלך? לא, מה פתאום, מה פתאום, אני מת עליהם. אני מת עליהם. אתה מת עליהם. זה הרגליים הכי יפות וגדולות וסקסיות. זה פשוט הרבה רגליים. סליחה באמת, אני אגיד להם. אתה ביחד? מה, בגלל מחר? יהיה בסדר, יהיה בסדר. אני פשוט קצת, את יודעת, נראה לי שיהיה לי מוזר לעבוד אצל אריק. אני... כל הילדות שלי שמעתי כמה המקום הזה זה גיהנום וכאלה, אבל... בסדר, אל תדאג. אתה יודע למה? למה? כי אני אגן עליך. לא הייתי שמרי על הרעיון. אני אגן עליך. אם דנה עושה לך דבר אחד, אחד, לא בסדר, אתה ישר אומר לי ואני אומרת לאריק שיפטר אותה. כן. איזה כיף שיש לי שמור. אתה יש לסמוך עליי? אריק, מתי שהוא? לא. איך אפשר לסמוך על מישהו שיש לו שפם כזה? גם אני לא סומכת עליך, יאו. אתה יכולה להפסיק לדבר קצת? יו, אתה ממש חתיכת חוצפן היום, אתה יודע את זה? גם הרגליים, גם לדבר.